הרבה אנשים רוצים לראות ניסים בחיים שלהם. רוצים שפתאום הם יפתחו את החשבון בנק שלהם, פתאום יראו איזה מספר כזה גדול עם הרבה ספרות שם, בפלוס, לא במינוס. ושהם יבואו הביתה ופתאום כל הבית יהיה מתוקתק, מסודר, נקי, מצוחצח, יהיה להם הכל, שולחן ארוך, ארוחה מוכנה, סכין, מזלג, הכל ככה מסודר, כל מיני דברים כאלה, שהילדים שלהם יתנהגו כמו הילדים של השכן או של ה... לא יודע מה, וכולי וכולי וכולי. כל מיני דמיונות כאלה שבן אדם מדמיין שהוא עכשיו רואה את החיים שלו ככה, והוא עכשיו מדמיין איך הוא רוצה לראות אותם, והוא מצפה שהשם יעשה לו איזה נס, שזה יקרה ככה כמו שהוא רוצה, כמו שהוא מדמיין. אז לחיות חיים כאלה זה באמת מאוד מאוד מתסכל. מאוד קשה להיות שמח ככה. כל הזמן יש לך רעיונות וציפיות וכל מיני דברים שצריך להיות ככה וצריך להיות אחרת, ואתה יודע יותר טוב מהשם איך לנהל את העולם ואיך לנהל את החיים שלך, ואתה רוצה להסביר להשם איך הוא צריך לעשות, איך הוא צריך לנהל את העולם, אתה הרי יודע הכי טוב. אז זה באמת מאוד מאוד קשה ככה לחיות, מאוד קשה ככה לשמוח, כי התשובה היא שאנחנו לא כל כך יודעים כל כך טוב כמו שאנחנו חושבים. והרבה פעמים אנחנו דוחפים איזה משהו שיש לנו איזה שיגעון בראש, ובסופו של דבר מה קורה? הכל נופל, הכל מתקלקל, הכל נהיה יותר גרוע ממה שהיה קודם. אז מה כל כך התאמסת, מה כל כך חיפשת, מה כל כך דחפת? התשובה היא שאנחנו צריכים ללמוד לקבל את מה שהשם נותן לנו, ולהגיד תודה. אמנם אתה היית רוצה שזה יהיה קצת יותר, קצת אחרת וכו' וכו' וכו', אבל סוף סוף תלמד ליהנות ממה שיש לך. איזה עושר, השמח בחלקו. יש לך כל כך הרבה. כל אחד מאיתנו, השם נותן לכל אחד מאיתנו כל כך הרבה. ברוך השם, צריך ללמוד להגיד תודה ולשמח במה שיש לנו. וכשאנחנו לומדים לקבל את זה, שהשם יודע הכי טוב, השם יודע מה אני צריך ונותן לי הכי טוב בשבילי. מה שיש לי זה הכי טוב בשבילי. אבל ככה, מחה, זה כל... בסדר. סבלנות, תירגע, תנשום. תתפלל להשם, בעזרת השם יהיה יותר טוב. אבל תעריך את מה שיש לך כבר. כשבן אדם לומד להעריך את מה שיש לו, זה כביכול עושה להשם חשק לתת לו עוד. ככה זה ככה, אנחנו רואים את זה ככה עם הילדים שלנו, נכון? אם אתה נותן מתנה לאיזה ילד ואתה רואה שהוא לא מעריך את זה, זורק את זה, אז מה, אתה עכשיו תתן לו משהו יותר יקר? לא, הוא לא, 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 לא מעריך את המתנה מה שאתה נותן לו, אז תעזוב אותו, תתן למישהו אחר, נכון? אז... מה שיש לנו, שנלמד להעריך את זה ולהגיד תודה להשם, ואז ממילא השם ישפיע לנו שפע, ברכה והצלחה. אמן, כן יהי רצון.